אנחנו בשיעור שני באסימפטוטה אופקית, כאשר יש לנו פונקציה רציונלית, מעורבת עם שורש. איך בוחנים את זה? אז כמו בשיעור הקודם, אנחנו נבחן את זה בשתי דרכים. אחד, ההיגיון שעומד מאחורי הדברים, ואחד בטכניקה של לחלק ומשהו. אז בואו נסתכל בביטוי הזה. אנחנו בוחנים, אסימפטוטה אופקית בוחנת מה קורה באינסוף ובמינוס אינסוף, בקצוות הרחוקים מאוד של הגרף. באינסוף, הביטוי הזה כל כך גדול וכל כך ענק, שהמינוס 4 חסר משמעות. לא לוקחים מיליארדים, מעלים אותם בריבוע, כופלים ב-9 ואחר כך מורידים 4, זה חסר משמעות, זה הוא לא משפיע. ולכן אני מסתכל על הביטוי הזה, כולל מי שצמוד אליו, בסדר? לא לוותר על הצמוד אליו. ופה, כמו שאמרנו, 2 כפול מספר ענק, פחות 1, הפחות 1 חסר משמעות. או במילים אחרות, נסתכל על החזק פה ועל החזק פה. ואותם, נביא אותם לקרב ונגיד בואו נראה מה קורה איתכם. עכשיו, תסתכלו מה קורה כאשר אני מציב פה, לא להוציא שורש, להשאיר את זה ככה. לא להוציא שורש בשלב הזה, זה הביטוי שאני מסתכל עליו. זה לא נכון לעשות שורש 3x. בסדר? עכשיו אני בא ואומר מה קורה כאשר x שואף לאינסוף, אנחנו מתחילים בדרך כלל מהאינסוף, אז זה בעצם כך מספר, תציב מספר אינסופי שהוא חיובי. A יהיה המספר הענק הזה, אבל חיובי. אז בואו נראה, נציב עכשיו, אחר כך נוציא שורשים וכאלה. חלקי שני A. שורש זה 3A, חלקי שני A, A ו-A מצמצם, קיבלנו 3 חלקי 2. Y שווה 1.5, כאשר X שואף לאינסוף, כן? 3 חלקי 2. מה קורה במינוס אינסוף? עכשיו, כדי שלא נאבד את המינוס, אז נשים פה מינוס A. נגיד, יצבנו קודם A מספר חיובי, עכשיו נציב מינוס A. יצבנו קודם 100,000, עכשיו נציב מינוס 100,000. להציב. אז בואו נראה. 9 כפול מינוס A בריבוע, חלקי 2 כפול מינוס A. זה שורש. פה זה עדיין יהיה 9A בריבוע, חלקי מינוס 2A. נוציא שורש, זה יוצא 3A, חלקי מינוס 2A, אבל הפעם אתם רואים מה קורה? A ב-A מצמצם, קיבלנו 3 חלקי מינוס 2, זה Y שווה מינוס 1.5, במקרה של X שואף למינוס אינסוף. עכשיו בואו נעשה מבחינה טכנית, איך עושים את זה טכנית. מבחינה טכנית, שימו לב, צריך להיזהר כאשר בודקים באינסוף ובמינוס אינסוף. אנחנו נחלק כל גורם פה ב-X עם החזקה הגדולה ביותר. עכשיו יש לנו נטייה בהתחלה לחשוב שאולי X בריבוע, כי X בריבוע רואים, הוא יותר גדול מ-X1, בחזקת 1. לא, הוא כאילו בתוך השורש, ולכן אם נוציא שורש אז הוא בעצם X. לכן החזקה הגבוהה ביותר מבחינתנו זה X. אנחנו אמורים לחלק כל גורם פה ב-X בריבוע. ב-X, סליחה. אז בעצם אנחנו אמורים לעשות את כל השלב הזה, אבל אפשר לאט לאט לדלג על כל זה. זה חלקי X, חלקי זה. חשוב לנו לחלק כל גורם, ולכן מה קורה? X, אנחנו מכניסים אותו פנימה. לתוך השורש, מה נקבל? 9X בריבוע מינוס 4 חלקי. כאשר מכניסים X לתוך שורש, מעלים אותו בריבוע. ואז שורש. ופה אפשר לכתוב 2x חלקי x מינוס 1 חלקי x. הפרדנו את המכנים. בסוף אנחנו צריכים להגיע לדבר כזה. פה בתוך השורש 9x בריבוע חלקי x בריבוע. מינוס 4 חלקי x בריבוע. שורש. זה 2x חלקי x מינוס 1 חלקי x. שוב, אם אנחנו כבר מבינים את הנושא, אז אנחנו לא חייבים לעבור את השרשור הזה. אני מחלק ישר, אני מבין שאני צריך להכניס את זה לתוך השורש, אז זאת אומרת זה x בריבוע, ואני אמור לחלק כל אחד, אז מיד אני כותב 9x בריבוע חלקי x בריבוע, מינוס 4 חלקי x בריבוע. לא חייב לעשות את השרשור הזה. כרגע אני מפרט לכם את זה. עכשיו, אחרי שחילקתי כל גורם, אני מתבונן מה קורה לו כאשר x שואף לאינסוף. הביטוי הזה, מה יקרה? זה לא משנה. מיליארד בריבוע חלקי מיליארד בריבוע. זה אותו דבר, זה וזה מצמצמים, נשאר לנו 9. ננסה את זה פה. 9 מינוס 4 חלקי אינסוף, מספר קבוע חלקי אינסוף זה תמיד יישאף ל-0. חלקי.
שני x חלקי x, x מצמצם, נשאר לנו 2, וכמה זה? מינוס 1 חלקי אין סוף זה 0. מספר 1, מחלקים אותו למספר ענק, הוא שואף ל-0. מה נקבל פה? שורש של 9 זה 3, ופה 2 פחות 0 זה 2. אז קיבלנו את זו. בואו נבדוק מה קורה במינוס אינסוף. עכשיו פה צריך להיזהר. תזכרו, הסיפור הוא ככה. איפה זה? כן. אני אמור לחלק מחלק ב-x. עכשיו במינוס אינסוף, תזכרו, עכשיו זה מספר שלילי. אם אני מכניס אותו לתוך השורש שהעליתי בריבוע, זה כאילו ויתרתי על המינוס שלו, כן? x בריבוע, ויתרתי על המינוס, ואז אני פוגם בבדיקה שלי שאני עושה. הטכניקה עצמה זה שאתם בוחנים את המינוס אינסוף, להגיד רגע, אני עכשיו מכניס אותך לתוך השורש, הנה ככה, רק בל נשכח שיש לך מינוס ולכן נשאיר פה מינוס בחוץ, תשאיר את המינוס שלך פה בחוץ. זה הכל, זה כל ההבדל שתעשו. העבודה תהיה אותה עבודה, רק שהמינוס מלווה אותנו. רק שהמינוס מלווה אותנו, רק שהמינוס מלווה אותנו. תזכרו, הכנסתם x והוא שלילי לתוך שורש, אתם מעלים בריבוע, בעלים בריבוע זה כאילו אתם מבטלים לו את המינוס, מתעלמים מזה שהוא שלילי. לא, תגיד לו, תשאיר את המינוס שלך, כי אנחנו בוחנים אותך במקרה של מינוס, ולכן נקבל מינוס 3 חלקי 2, אז y שווה, למה כתבתי, זה מהפעם הקודמת, לא הבנתי מאיפה זה בא. אז הנה, את זה קיבלנו. בסדר? בואו נעשה את אותו דבר, פה, במקרה הזה. שלב אחד זה על ידי התבוננות. מה אמרנו? יש לנו פה 1 מינוס x בריבוע, מי אתה אחד ליד מיליארדים בריבוע? כלום. חלקי x. לוקחים את החזק פה ואת החזק פה, כמובן עם הסימן, אני לא יכול לבטל מינוס. ואז אני רואה שיש לי בעיה. x בריבוע זה מספר חיובי ואז מינוס, זה יהיה מבטיח שזה מספר שלילי. אי אפשר להוציא שורש, אני לא יכול לבחון את הביטוי הזה. המשמעות מבחינתי אין אסימפטוטה אופקית. בסדר? אין לי טעם לבדוק את זה. עכשיו, זוכרים שאמרתי לכם, תציבו במחשבון לפני. אל תתחילו בניתוח לפני שהמחשבון יישאר לכם. פה המחשבון יאשר לכם שאחד וחצי, מינוס אחד וחצי, ואז שתלכו, אם תטעו, תבינו שעשיתם איזושהי טעות ותקנו אותם. אז גם פה מן הסתם, בהצבה, המחשבון יאמר לכם שיש טעות, כי תציבו מספר אינסופי ומינוס אינסוף, זה לא משנה. ויגיד לכם טעות, כי יש פה מינוס בכל מקרה, לכן אין אסימפטוטה אופקית. אחר, הסיבה לזה, אני אגיד לכם, כי אם אני מסתכל מהר לתחום ההגדרה, היא מוגדרת בין 1 למינוס 1. בין 1 למינוס 1. בסדר? איפשהו מסורטטת פה. כלומר, היא לא מגיעה לאינסוף. היא לא מגיעה לא לאינסוף ולא למינוס אינסוף. אין לה כלום שם, היא לא מוגדרת שם. לכן מבחינתה אין דבר כזה אינסוף, מינוס אינסוף. אז אין אסימפטוטה. מה הבחינה הטכנית? איך היינו עולים על זה? בואו נסתכל. מחלקים בחזקה הגבוהה ביותר, כמו כבר סיכמנו שזה x. כי ה-x בריבוע הוא בתוך השורש. y שווה 1 מינוס x בריבוע שורש, אמרנו לחלק ב-x, וגם פה x חלקי x. בואו נתבונן, אנחנו צריכים להכניס את ה-x פנימה. תזכרו, בסדר? מכניסים את ה-x פנימה. אז אנחנו מעלים אותו בריבוע, יוצא לנו, אני אעשה את זה פה, טוב, אני אעשה את זה במקביל. 1 מינוס x בריבוע חלקי x בריבוע, וזה חלקי x חלקי x. שווה, נפריד, נעשה כל אחד שיהיה לו חלקי x בריבוע ו-x חלקי x. עכשיו נבחן כל אחד מה קורה לו באינסוף. באינסוף, 1 חלקי אינסוף זה שווה 0, זה ישאף ל-0, מינוס 1, שורש. פה זה יהיה 1. מה קיבלנו? שורש של מינוס 1 חלקי 1, כמובן שאין לזה תשובה, ולכן אין אסימפטוטה. את אותה בדיקה נעשה, בואו נעשה את זה למרות שאנחנו יודעים שזה לא יעזור, אבל בואו נראה מה קורה, אני בודק מינוס אינסוף, זוכרים? רגע לפני שאני מכניס את ה-x פנימה לתוך שורש, כלומר מעלה אותו בריבוע, להגיד הופ, אתה שלילי, בואו נשים תזכור את המינוס פה שזה שלילי. זה הטכניקה, ואז העבודה תהיה אותה עבודה, רק שהמינוס ירוץ איתנו כל הדרך. בכל מקרה זה יהיה שורש של מינוס 1, זה לא חשוב שיש פה מינוס. גם אין אסימפטוטה, ולכן במקרה הזה אין אסימפטוטה אופקית. בסדר? במחשבון, מה שאתם תעשו, תציבו 1,000, 2,000, 100,000, הוא יגיד לכם מה הטרור, כי זה לא בתחום ההגדרה, ולכן זה מה שהוא יאמר. אוקיי, אני חושב שזה שיעור שני כבר, אנחנו מקצועיים, נביא ככה את השיעור השלישי קצר, כדי לסגור את הפינה הזו, ונגיד ביי ביי לנושא הזה.
אז לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ. הסרטונים האלה מחכים באתר קיבינימטיקה, בבית הספר האקסטרני שלנו, ספרטה. תיכנסו לשם. ביי, להתראות.